יואו, עובד, שומעים אותי חברים? וואטסאפ, אני בסרטון, אני מדבר על סרטון. אני אשתיק אתכם, שנייה, לא יודע איך עושים את זה. אוקיי, מה קורה חברים? כאן אני אור, ואנחנו היום עוד פעם בתוך ה-RP. אני משתף אתכם על מישהו חדש שהצטרף בשם יותם. איפה אני אחפש? הוא אמור להיות שם איפשהו. הנה, יוטמיניו, זה יותם, שתכף ישתנה לו הסקין כי אני אגיד לו איך. וזה מישהו החדש. ואני אספר לכם גם על הגנג החדש, שהוא הגנג הירוק, שאני, רני ויותם שם, וכשאתם גם תצטרפו לשרץ בעזרת השם, לא יודע מתי, אז גם אתם תוכלו לעשות גנגים של עצמכם, קבוצות, אני ערף, you know, קאב. טוב, זה יהיה הכל היום,